הגענו לכיוון תחנה מרכזית, שמענו יריעה. שמענו יריעה אחת. נעמדנו, אמרנו, תעצור את האוטו. נעמדנו. אנשים רצים בהיסטריה, יש פיגוע בתוך התחנה המרכזית. לא חשבתי פעמיים, היום אני אומר את זה לצערי, לא חשבתי פעמיים. אמרתי לו, תזרוק את האוטו שלך באיזה פינה, אני רץ פנימה. התחלתי לרוץ פנימה בזמן שאנשים יוצאים החוצה. מחבל שוכב, מפתחים ושוטרים נשקים מכוונים עליו, אזרחים בועטים בו וזה, אני לא נגעתי בו. אחרי כזה 3-4 דקות התחיל ירי מסיבי מכיוון דרום, שמתברר שזה מכיוון השירותים. לכיוון שלנו. כולם התחילו לברוח. עכשיו, חלק ברחו החוצה, חלק רצו עם הנשקים שלהם כלפי השירותים, והמחבל נשכב לבד. אין עליו הבטחה, אין אף אחד שמקבל עליו נשק, אין אף אחד כלום.